אהלן, אני גלעד כהנא, ואני כאן ב-BPM למה שנקרא סדנת אומן. אתם הולכים לשמוע היום דברים קשים על אדם שטובע בים. ובזמן שהוא טובע, הוא זועק לעזרה. והוא עושה את זה בחרוזים. נדבר על זה. קרה לך שהתעוררת באמצע הלילה? הפרווה שלך ספוגה בזהב? אתה דוהר במדבר לבן בעדר ג'ירפות משווה בנשבים? קרה שהבאת מנה וראית שמיים כחולים ובכית? כי הצוואר שלך לא מספיק גבוה כדי ממש לגעת, לגעת בהם? קרה לך ששאלת את הג'ירף על ידך מהו המוות בעצם? היא ענתה לך בכל מתרשם של ג'ירף הזקנה? קרה לך שהתעוררת באמצע הלילה? טוב, גלעד כהנא, למי שלא יודע, נולד במקסיקו סיטי לפני 46 שנה, גרוש ואב לאסיה ודני, מוזיקאי, סופר, שחקן וקולאז'יסט, עושה קולאז'ים, ממש יפים, סולן להקת ג'ירפות, הרכב The Walking Man והצמד לא כוחות, כותב פזמונים לאומנים רבים, ביניהם הדג נחש, דודו טסה, אביתר בנאי, יובל, דיין ועוד, פרסם עד היום 3 ספרים, לאחרונה יצא אלבום הסולו השישי שלו, אפריקה שלי. גאה להזמין את גלעד כהנא. אהלן. מה נשמע? אני לא חושב שזה עניין לך. אוקיי. נתחיל. להבדיל מרוב מרבית המוזיקאים בארץ, קשה לקטלג את המוזיקה שלך, בכלל את האומנות שלך, לשים אותה תחת איזה ז'אנר מסוים שאנשים מאוד אוהבים תמיד לקטלג. נשמע באמת שאתה שואב את ההשפעות המוזיקליות שלך כמעט מכל דבר קיים. אז מעניין, מה הכניס אותך למוזיקה לראשונה, ומה הם ההשפעות הראשונות שלך במוזיקה? קודם כל, מה שאמרת לגבי העניין של סגנון, יש הרבה מוזיקאים שאני מכיר שהם שייכים למפלגות. כלומר, הם רואים את עצמם כרוקיסטים או כאנשים של מוזיקת טכנו, או שהם מעדות הטרנס, או שהם שייכים לדיפ האוס, whatever, אתה יודע. ויש כאילו גם הרבה פעמים עניין של באמת להסתגר בז'אנר הזה שאתה מאמין בו ולהיות נאמן לו. אני, אין לי נאמנות לשום דבר בהקשר הזה. אני חושב שאנחנו יצורים מאוד אקלקטיים ועשויים מן גבוה ונמוך ורגעים עמוקים ורציניים ודחקות ורגעים טיפשיים. לפעמים אתה רוצה לרקוד על הרחבה ולפעמים אתה רוצה לשבת ולילל על מר גורלך, ובעצם אתה יכול להיות הכל. ואני חושב שמבחינה הזאת נאמנות סגנונית זה משהו שממש זר לי. גם בג'ירפות שאנחנו מרשים לעצמנו לנדוד מאלבום לאלבום בהתאם לתחושה של אותו רגע, ובטח בסולואים ששם אפילו אני מרשה לעצמי עוד יותר להקצין את העניין. אתה יודע, אלבום ראשון בכלל היה באנגלית, אלקטרוני, שבתקופה שהוצאתי אותו אף אחד לא הבין למה אני שר באנגלית. זה מה שהיה כזה, אבל למה? Oh, why? But why? Why is he doing this? ואלקטרוני, למה הוא לא עושה, למה הוא לא ממשיך את מה שג'ירפות עושים, אתה יודע. ואז כאילו אלבום בכלל אינסטרומנטלי, אמביאנטי לטיפולים. כי הרגשתי שאני צריך רגע לשתוק, אז שתקתי. כלומר, באיזשהו מקום אני חושב שאנחנו עשויים מכל כך הרבה צדדים, ולא לתת להם שיקוף, זאת הדרך בעצם לחסום את היצירתיות שלנו. הרבה פעמים אתה, בן אדם אומר, אני זה וזה, אני סינגר סונגרייטר, אני רוקיסט, אני פאנק, אני מטל, אני כותב רק שירים על הוא והיא, אני לא אכתוב לעולם שירים על הוא והיא. כל ההחלטות הדוגמטיות האלה הן דרך אדירה להגביל את עצמך ולחסום את המעיין של היצירה. אתה לעולם לא יודע מאיפה אין בא המעיין. אתה יודע, בסופו של דבר, מעיינות הם פורצים באופן, פתאום זה פורץ באזור של הטונדרה, ופתאום זה פורץ באזור שלג, ופתאום במדבר, ואתה לא יודע מאיפה זה יבוא. וברגע שאתה מחליט מי אתה, אתה בעצם סוגר את עצמך. אז אני מודה שאין לי מושג מי אני. ואני מאוד אוהב את זה. זה כיף להיות עבוד בחלל, בעיקר כשאתה נהנה מזה. כי יש עניין של לעמוד, יש את העניין של צייר שהוא עומד מול הקנבס הלבן.
המון ציירים, יש להם איזה בעיה ברגע הזה, הם עוברים המון תהליכים עד השלב שהם מתחילים לגעת בקנבס, הם מתחילים ללכלך, הם מתחילים לייצר משהו, האין סוף כאילו משתק הרבה פעמים. אני מרגיש שדווקא זה חופש אדיר, כי אם אתה באמת מי שאתה, ואתה לא מנסה להגביל את מי שאתה, אז תמיד יש מה להגיד, אין רגע שאין מה להגיד, אין כזה רגע, תמיד יש מה להגיד. העניין הוא שהרבה אנשים חושבים שלפעמים מה שיש לך להגיד, וואלה, זה לא קול, או זה קצת גס מדי, או זה בוטה מדי, או זה מוזר מדי, אבל לא, זה לא. האמת היא שאנחנו נורא מוזרים, ממש אבל. וככל שאתה יותר ספציפי באיזשהו מקום, זה הסיכוי, אני חושב, זה הסיכוי היחיד שלך להיות אוניברסלי. כשאתה שואל מה ההשפעות שלי, אני חושב שהן מתחילות קודם כל מאומנות פלסטית בכלל, כי אני כילד הייתי בטוח שאני אהיה גדול הציירים, מה שלא נהייתי, וקולנוע ומדע בדיוני, והרגע שאני קם בבוקר והתחושה שיש לי כשהזקפת בוקר לעולם לא מאכזבת אותי, ורגעים שאני חולה ומרגיש בחצי דיכאון, וכשעוזבים אותי וכשאני מתאהב, אין, זה בעצם אני מרגיש שההשפעות הן באיזשהו שלב זה נהיה מצב שאני לא באמת שולט על ההשפעות. ההשפעות הן בעצם כל דבר שיש לו אנרגיה. לא שמתי על שקט. אתה שמת על שקט? ברור. גאון. רק נבדוק אם זה לא משהו חשוב. יש וי-פיי לפחות. זהו, שמתי על שקט. כלומר, באמת מהבחינה הזאת אני מרגיש שההשפעות הן מאוד רבגוניות. היה איזה שלב בחיים שהרגשתי שאין כבר הפרדה כל כך בין היצירה לחיים. אני כבר לא בעצם עכשיו, יש את באמת הקלישאה הזאת של הסופר שיושב מול המקלדת ואין לו מה לכתוב. אם אין לך מה לכתוב, תעשה משהו אחר, כאילו, מה אתה יושב מול המקלדת? אתה יודע, צא לרחוב תשוטט, או תרים את הבאס ותנגן באס, או נגן טופים, או תרים קנבס ותצייר, או שתעשה משהו, באמת. אל תהיה משעמם, אתה לא יכול להיות כאילו מסכן. כל החיפוש הזה ובעצם התלונה הזאת של אין לי מוזה, זה פינוק מחריד. בסופו של דבר, אנשים שתלויים במוזות הם אנשים מצלנים. כשאתה מבין שאתה יוצר וזה העבודה שלך, אתה בעצם כל הזמן עובד, אתה לא מחכה למוזה. אתה מאפשר למוזה להבין שממש כיף להגיע אליך. אם אתה עושה חדר מספיק כיפי. חייב. אתה צריך להביא אווירה. הכי חשוב. אז מוזיקה בכל זאת, כי זה חלק חשוב, אומנם אומנות פלסטית, התחלת, אבל מוזיקה זה חלק מאוד נכבד מהרפרטואר שלך. זה החלק המרכזי, אבל אני חושב שהתחלתי מהשפעות אחרות. אז מה גרם לניצוץ במוזיקה להתחיל להתעסק גם במוזיקה? אוקיי, לגרום להתעסק במוזיקה, אני אגיד לך, אני כתבתי טקסטים מגיל 3.5, כמו שגם אני מצייר מהגיל הזה. מגיל מאוד מוקדם, וגם הייתי, נורא רציתי לרצות את אבא שלי, אז כתבתי לו ספר של 4 עמודים על נמלים, בגיל 4 הגשתי את הספר. הייתי מאוד גאה, זה היה ספר קצר, זה היה משהו כמו 5 עמודים, עם הרבה ציורים גדולים. לא, כי עוד לא ידעתי לכתוב טוב, אז אמרתי, אני צריך ציורים גדולים, ואז אני אכתוב פחות. אבל הכתיבה, בעצם אני כותב מגיל, באמת, מהזיכרון הראשון שלי, ותמיד זה היה נראה לי כמו כמו פעולה שאין בה שום ערך מוסף. כלומר, אני אף פעם לא הערכתי אומנות יותר מדי. להיות אומן לא נראה לי משהו נשגב בכלל, ולכתוב לא נראה לי בטח משהו מעניין במיוחד. אבל תמיד כתבתי, והיה לי חבר בצבא, התחברנו, והוא היה מנגן גיטרה. ופתאום, אתה יודע, היו לי טקסטים, תמיד היה טקסטים בכל מקום, ברמה גרפומנית, אתה יודע. פתקים על הרצפה, ישנתי על מזרון על הרצפה, אז כל הרצפה מלאה בפתקים, הכל מלא פתקים. אז אתה יודע, הוא ניגן על הגיטרה, תפסתי איזה מכתב, פתק כזה, והקראתי, וקלטתי שפתאום, רגע, שנייה, מילים, הלחן, זה מסתדר לי. פתאום כאילו, אתה יודע, איזה 20 שנה של כתיבה התבהרו לי, למה אני כותב בכלל? אני כותב כדי שיהיה לי מה לשיר. אתה מבין? רק כשהתחלתי לשיר, הטקסט נראה לי משמעותי. ורק אז גם הטקסטים התחלתי גם להבין מה יותר טובים ומה פחות טובים, לפי המנגינות הפנימיות שלהם. אז זה נולד במקרה, זה נולד בטעות, זה נולד בהשפעת סמים, זה נולד כי שחררתי, זה נולד כי הפסקתי להתחשב במה שההורים שלי ציפו ממני,
זה נולד כי היה רגע שלא היה כוח משיכה, ושום דבר לא הפריע לי להיות סתם, פשוט, אתה יודע, לעשות טעות או תאונה נפלאה. וככה זה נולד. ומהרגע הזה, פתאום קלטתי שאני לא אצייר לעולם. כי עכשיו סתם צעקתי על, מילי, על לחן, מילים, וזה היה יותר טוב מכל ציור שעשיתי בחיים. וזה זעזע אותי. הפסקתי לצייר, אתה יודע, לא נגעתי בצבעים, זה היה כזה, אני לא יכול לגעת בכם. I'm not worthy, אתה יודע. הרגשת פער בפנים שזה פתאום... הרגשתי נעשה. שכשאני פותח את הפה עם מילים על לחן, אז וואלה, אני חושב שאני הולך להמשיך עם הדבר המוזר הזה. ועם הציור שאני כבר 18 שנה או כמה לא, לא יכול להמשיך איתך. זה שקר. אני לא מספיק טוב. אז איך עובד תהליך יצירה שלך? יש איזה פאטרן קבוע? איך קורה הדבר הזה? ממה זה מתחיל? קודם כל, אין פאטרן קבוע בכלל. ובכלל, אני חושב שאני קולט שעם הרבה שיחות שעם יוצרים צעירים, החלק הכי קשה ליוצרים, זה המעבר מלעשות דברים שהם החיים הרגילים שלהם, ולעבור ליצירה. בעצם השלב הזה, נגיד, סתם להיכנס לאולפן, נגיד. לא לכולם יש אולפן, אבל למי שיש אולפן, נגיד, מאוד קשה לו להיכנס לאולפן, כי אז הוא מחליט, אני נכנס לאולפן. נגיד, אז טריק בהקשר הזה של אני נכנס לאולפן, מה שאתה עושה, אתה לא אומר, אני נכנס לאולפן. אתה נכנס רק להדליק את כל הכפתורים. אתה נכנס, אתה מדליק את כל הכפתורים ויוצא. עכשיו המיקרופון מוכן, הפריאמפים חמים, המנורות עובדות, הקומפרסורים, הכל עובד, ואולי עוד מעט ניכנס לאולפן לשיר איזה משהו קטן, אבל כבר הכל דלוק, כל מה שנשאר זה לעשות רקורד ולהתחיל לעבוד. אותו דבר בכתיבה, אני לעולם לא אתיישב לכתוב אם אין לי מה לכתוב. עכשיו, יש לנו מה לכתוב כל הזמן. העניין הוא שזה בא לנו לפעמים לא בזמן הנכון. זה יכול לבוא באמצע זיון. פתאום בא לך משפט ממש חכם. עכשיו, אתה יודע, אתה קולט את המשפט הזה, הוא כנראה ספר. עכשיו, מה אתה עושה? אתה דופק את הזיון או רושם את המכתב? אתה רושם את המשפט. אתה רושם את המשפט. זה ישתלם בזיונים הבאים. אתה מקבל בחיים האלה, באמת, וזה סוד שאני למדתי אותו, ומהיום שלמדתי אותו, חיי השתפרו פלאים, ממש, באלפי מונים. אנחנו מקבלים מתנות כל הזמן. מי שיוצר במהותו, הוא מקבל מתנות, הוא מקבל פרייז של משפט, טקסטואלי, הוא מקבל קצה של מלודיה, הוא מקבל זריקה של צבעים, הוא מקבל חיצוך של קומפוזיציה, הוא מקבל פריים, זה לא משנה באיזה עניין. אתה מקבל את ההבלכה הזאת, ואתה יודע באותו רגע שקיבלת משהו, וואו. עכשיו, רוב האנשים פשוט ממשיכים הלאה עם היום שלהם, הלאה עם רגע וואו, וזהו. עכשיו, אם אתה מתעד אותו, הדבר הזה ילך ולהרבה פעמים יוליד יצירה בפני עצמה. לא תמיד, אבל הרבה פעמים כן. ואם הוא לא יוליד יצירה, הוא יוליד משהו שיוליד משהו. כלומר, זה בעצם התחלה של תהליך שהוא קריטי בשבילנו. אם אתה לוקח אותו ואתה מתעד אותו ונותן לו כבוד, אז אתה תקבל עוד אחד. אם אתה לא תיקח אותו ולא תאריך אותו ולא תבין שהיה לך פה רגע של השראה, של נס, של מוזה, קרא לזה מה שאתה רוצה, אז הוא פשוט גם ישכח כמו חלום. יש חלומות מדהימים מפורטים, שכשאתה קם אתה זוכר הכל, ושעה אחרי זה אתה לא זוכר כלום. יש לזה סיבה. אם אתה לא מעריך את מה שניתן לך, לא מגיע לך מה שאתה מקבל. זה עד כדי כך פשוט. ולפעמים ניתנים לנו דברים נורא גדולים, ואנחנו נוטים לא להעריך אותם. ככל שאתה מעריך אותם יותר, אתה מקבל יותר. זה תהליך רוחני פשוט, אבל ככה זה עובד. עד כמה אתה משתמש היום בטכנולוגיה לתעד את הרגעים האלה שפתאום? כל הזמן, בכל רגע נתון, זה לא משנה אם זה דם של עז, אם במקרה מישהו, אתה יודע, הוציא להורג עז והצינור, שאחד זה אחד הורידים, סליחה אם יש פה טבעונים, אבל אני רק כותב עם זה, לא אוכל, לא שותה. זה לא משנה אם זה או אם זה שומן מהאף של האקסיט שלך, אוקיי? או אם זה יכול להיות נוטס באייפון, וזה יכול להיות כל דבר, ויכול להיות וויס, אתה יודע, כשאתה מקליט. אני כל הזמן מוצא את עצמי ברחובות, מקליט, כותב, רושם, זה לא משנה מה יש, אם זה מפית או זה מה שיש. אבל תדאג לתעד, תדאג להיות שם. החיים והיצירה הם אחד, אין שום הבדל. ברגע שאתה עושה הבדל, אתה עושה עוול, ענק. זה כמו להגיד שאתה אוהב מי, נגיד שאתה, אני ארד לשפת העם, לאספסוף. אנשים קשי היום שקמים בבוקר ואומרים למה? אם אתם אוהבים במישהו, אתם אוהבים במישהו, זה לא מפסיק באיזושהי שעה, כן? זה כל הזמן. הדבר הזה הוא כל הזמן. אתה כל הזמן יוצר. זה כמו שאתה אבא, אתה כל הזמן אבא.
אתה כל הזמן הדבר הזה, וכשאתה כל הזמן הדבר הזה, אתה כל הזמן מוכן לקטוף, טק, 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 זה מגיע. לא משנה באיזה מצב, אתה מגיע, אתה מתעד, אחר כך מטפלים בזה. יש לך שעות באולפן, יש לך שעות לכתוב בלילה, יש לך זה, אתה מטפל בזה, אבל כשאתה מקבל, אתה לוקח. ובעצם זה משהו נורא חשוב, אין חוצצים, אין הפרדה. ההפרדה הזאת היא המקור לבלוק כתיבה. אין כזה דבר בלוק כתיבה. בלוק כתיבה זה המצאה. זה המצאה של אנשים שמפחדים מעצמם, קודם כל, כי יש המון דברים שהם לא נעים להם לדבר איתם על עצמם, כי הם לא רוצים לכתוב על זה כי זה או מכאיב להם, או מביך אותם, או אסור להם על פי איך שהם גודלו. ועוד אופציה זה שאתה באמת מאמין למה שאומרים עליך. כל מה שאומרים עליך הוא שקר, גם אם הוא נכון. לא, פשוט לא להאמין, זה הכל. פשוט תמשיך, תמשיך הלאה. אתה חייב להישאר הילד הרעב. הילד הרעב לא באמת יודע מי הוא. הוא רק יודע שהוא חייב לפעול. ואחרי זה הוא מקשיב. מהבחינה הזאת, נעשה ונשמע, זה חוק. זה ממש הדגל. אתה יודע, ביום שפיתרתי את המוח שלי, וזה כאב לו מאוד. אבל ביום שפיתרתי את המוח, הכל התחיל לקרות. המוח הוא נהדר, אבל הוא נהדר כאורך. הוא לא היוצר. והיוצר הוא איזה פרא שצריך לתת לו להישאר פרא. ומי שמביית את הפרא, שזה 90% מהעוסקים במקצוע של מוזיקה, נהפכים ללא רלוונטיים. התחום הזה יותר גרוע מדוגמנות, ויותר גרוע מלהיות כדורגלן. כאילו, אתה ממש מאבד את זה תוך 2-3 עונות. זה עצוב, אבל באמת רוב המוזיקאים הם יצורים מאוד פתטיים לאחר האלבום הראשון והשני. וזה אכזרי, תחום אכזרי. טוב, בוא נעשה נחתה מוזיקלית קלה. אנחנו ככה בין השאלות נשמע קצת דברים וגם נדבר עליהם. רק גנב. רק גנב. קטן, עם ראש גדול, יושב הראש דירקטוריון מקום ראשון. אני איש קטן, עם ראש כחול, יושב הראש דירקטוריון מקום ראשון. אני איש פשוט ומסובך, אני כמו סוכה על הראש, אני צחח. איש פשוט ומסובך, כמו סוכה על הראש, אני צחח. אין לי אלוהים, אין לי אלוהים, אין לי אלוהים, אבל שהיה... אוקיי. בהקשר למה שמענו, ובכלל לכל מה שאתה עושה. נשמע שאתה אומן מאוד אבסולוטי. יש תמיד משהו בכל פרויקט שלך מבחינת הסאונד, ההפקה, שיש לו משהו שהוא מאוד יוניק. זה משהו שאתה שם עליו המון דגש, זה משהו שאתה חלק מאוד... איך אפשר לא? הפקה לא פחות חשוב מטקסט, זה לא פחות חשוב מלחן. כל מי שחושב אחרת הוא פשוט אידיוט. לא, זה מביך, אתה יודע, בסופו של דבר אין פרמטר אחד שאתה יכול להתייחס אליו כמובן מאליו. הטקסט חשוב, ההפקה חשובה, העיבוד חשוב, הליין בס חשוב, הסאונד סנר חשוב, ההייט חשוב, הסולו חליל בסוף בפייד אאוט חשוב. הכל חשוב, אתה מביא משהו, אם אתה מביא 3.40 או 5.32 או 7.48, לא משנה, אתה מביא רצועה שאתה שואף בה לסוג של שלמות בתוך העולם הזה, אוקיי? להתייחס להפקה בכלל כשאלה, אתה יודע את זה מן הסתם, ברור. ואני אומר, זה הרבה פעמים הרגע הזה שאומנים מתגהצים והופכים ללא רלוונטיים, שבעצם ההפקה אצלם היא ג'נרית, היא דיפולטית. אתה יודע, אומרים, כן, תעשה את הגיטרה, נו, תעשה זה, תעשה הכל כזה באוטומט, ואז יש לך סאונד אוטומט. עכשיו, יש שירים ענקיים שמצליחים איכשהו להינצל מזה בזכות זה, אבל השירים הגדולים באמת, זה קיים בכל פרמטר. בכל פרמטר. אתה יודע, אתה שומע בום, נכנס השיר ואתה כבר בום, אתה בפנים. ולא שמעת מילה. והשיר מושלם במילים. אבל זה כבר קרה בכניסה בכלל, אתה יודע, בסנר עם פעמון ואיזשהו סאב. זה חשוב בעיניי באותה מידה. בשיר הזה, אגב,
הנקודת מוצא של ההפקה, בכלל, בלא כוחות, היציאה הייתה שכל טרק היה איזשהו דיאלוג של מגבלות. נגיד, אני לא מאושר, שזה השיר הראשון שהקלטנו, היה דיבור על זה שאנחנו לוקחים שלושה בייס דרמים, כל אחד בטון אחר, וזה יהיה הסולם של השיר. בעצם יהיו שלושה בייס דרמים, וכל פארט משנה בייס דרם, והשינוי בייס דרם הוא כמו שינוי אקורד בעצם. וזה האקורד, האקורד הוא הבייס דרם. וככה נולד השיר, אתה יודע, מכוונים את הבייס דרם. זה טוב, נראה לי, אתה יודע. ומנסים להגיע למצב שבעצם האקורדים מתחלפים מהבייס דרם. עכשיו, למה? למה להיות כזה? אתה יודע, כי אתה מחפש מגבלות לפעמים, והקצנות של דברים כדי בעצם להיחשף אחרת להרמוניה. כשההרמוניה באה, אני נגיד בייס דרם כדוגמה, שזה משהו גם נמוך, גם יבש וגם פרקסיבי, אז האפשרויות שלך בתוך זה הן עצומות, כי אתה לא רק מוגבל לסולם, זה מגבלה אחרת, ופתאום אתה שר אחרת, ואתה מגיב לזה אחרת, וזה בעצם העניין. כל הזמן באמת להישאר ילד, להישאר רעב, אם יש לך גחמה, תבדוק אותה, אולי תעבוד, אולי לא תעבוד, אבל זה כיף. ובשיר הזה, המגבלה הייתה אחרת. את כל הביט, פשוט הבאתי מקלדת שקניתי לאחיין שלי, זה כמו מכונת תופים לילדים כזה, והבאתי את זה לאולפן, אמרתי לו, תמיר, הנה התופים שלך. זה מה, איך עכשיו, תמיר מוסקט הוא אחד המתופפים הגדולים שיש לנו בישראל ולדעתי בעולם. והנה, עכשיו הוא צריך, עכשיו הוא, אתה יודע, בגלל הביטחון העצמי, בגלל הווירטואוזיות, הוא אף על זה. טק, מכניסים את זה לקומפרסור, צ'יין, לדיסטורשן, ואז פתאום כל סאונד ג'ייף נשמע פאק, כל הסאונדים האלה שנשמעים כזה מין טקנו כזה אכזרי. ובעצם משם מתחיל כל הביט בכלל, מהמגבלה הזאת של הילד. ואז מה שקרה זה שרציתי להקליט שירה, והוא אמר, עזוב רגע, תן לי רגע, נתלנו את הדת, תן שנייה לסדר, לערוך, שהפרטים יהיו, ישבו על הזה, תעזוב אותי, תן לי לשיר. ואני אומר לו, אז הוא אומר לי, אבל אני לא יכול, המיקרופון מכוון שם למעלה, הוא היה בפינה של החדר למעלה, כי הם הקליטו תופים, והם מקליטים גם מחר. אז אסור להזיז את התופים. אל תיגע באוברד. לא, okay. אבל זה לא היה סתם אוברד. האוברד היה מיקרופון שירה שאני רגיל, הפלוסו, לא משנה, הסטייל נוימן כביכול. אני אומר ככה כי יש לי נוימן. ואני יודע איך זה נשמע. בקיצור, אני אומר לו, בסדר, אז תן לי. אני שם את השרפרף, שם על השרפרף איזה זה, עולה על זה ושר לאוברד. עכשיו, ברגע ששרתי לאוברד, התחלתי לשיר לאלוהים, ואז נהיה אין לי אלוהים. כלומר, העניין הוא שכשאתה מגיב למציאות, הכל קורה. אתה מקבל מתנות מעצם הדברים שקיימים. כלומר, תן לזה לקרות, כי השפע של זה הוא, אתה יודע, זה מטריף. זה משנה אותך, ואתה מגיב לזה, ואז הכל קורה. אז הרבה פעמים אני נפגש עם סינגר סונגרייטר, ואז הם מאוד מקובעים לכלי שהם כותבים. כותבים נגיד גיטרה, פסנתר, ואז הם מביאים לך שיר, ואני שואל אותם, מה החזון שלכם? איך אתם שומעים את זה בראש? אומרים, לא שומעים את זה בראש. כאילו, אין סאונד, לא מחברים סאונד, הפקה לדבר הזה. איזה טיפ אתה יכול לתת להם של לראות את הביג פיקצ'ר, את כל ה... קודם כל, אתה מדבר באמת על שלב שהוא מוקדם מאוד. וזה שלב שגם אני זוכר מעצמי. אתה לא חושב הפקה, אבל... אני חושב שההפקה לא נובעת מלחשוב הפקה. היא נובעת מלחשוב... מה מדליק אותי, ומה פתאום וואי, היה לי רעיון שהשיר הזה במקום תופים לבריאות יהיה מבוסס קונגיטס וטוף אפריקאי, ווואי, תקשיב, יש לי חבר מנגן מפוחית, תביא את החבר מנגן מפוחית, תביא את הטוף האפריקאי ותהיה הפקה, אתה מבין? ברגע שאתה, כאילו, יש לך כל מיני דברים שאתה אוהב ואתה רוצה לנסות אותם, נסה אותם. אז אם הוא הקליט את השיר על פסנתר, אז קודם כל אפשר להקליט אותו שיהיה לו אותו, ואז אפשר להקליט אותו על גיטרה, ואז אפשר להקליט אותו עם גיטרה וטוף אפריקאי, ואז אפשר להעיף את הגיטרה ולהביא את המפוחית, אתה מבין? אבל כאילו צריך להיות קודם כל נורא, אתה צריך להיות נורא סקרן ורעב, וגם לנסות באמת להרשות לעצמך להיות טיפש. כאילו ברצונות, בא לי זה לא חייב להיות מגובה. בסוף זה תהיה הברקה הכי גדולה. הגחמה של החבר השמן הקטן שלך עם רגל אחת שלא יודע, שהוא לא יודע להבדיל בין אדום לירוק, אבל כשהוא מנגן מפוחית אז הוא עושה ליינים מטורפים. מבין. הבנתם? מעולה.
קיצור, you never know, זה מה אני שואלים, אתה אף פעם לא יודע מאיפה זה יבוא. אומנות הרבה פעמים מאוד מאוד משובחת מגיעה מכאב. איך כותבים מהמקום הזה? תראה, אני יכול להגיד לך שבאמת בחיים שלי, בשנים האחרונות, אני חטפתי הרבה מאוד מכות שרובם מעורבות בעצם בדברים הכי קשים, כמו מוות ומחלות קשות במשפחה. ואני חושב שהיה רגע שהבנתי שכשקורה לך משהו נורא, אז הוא אמנם נורא נורא כואב, וזה באמת הסימן מינוס שאנחנו נותנים לחוויות, אבל הוא גם היה נורא נורא גדול. זה היה ממש מין מסה ענקית של מידע וסיפורים ורגעים מרגשים, עם איזה מישהי שבוכה על אמא שלה שעוד לא מתה והיא בת 60, ואני בן, אתה יודע, בן 30 מנחם אותה בשבעה של אמא שלי, או רגע אחר שאני מחזיק לאבא שלי את היד והוא עושה נשימה, ובעצם הנשימה האחרונה שלו, והוא הופך לחפץ. חוויות קשות שכואבות, אבל בעצם כשאתה מזיז טיפה את הראש ומסתכל עליהם כיוצר, אתה מבין שיש לך פה אנרגיה ענקית, ומהבחינה הזאת היא חיובית. כלומר, המינוס מתבטל. זה כואב רצח, אבל אתה מזהה בזמן אמת שקורה לך משהו שהוא מלא בחיים בעצם. גם כשהוא בעצם מוות, הוא מלא בחיים, הוא מלא בפרטים, והוא מלא במידע שאפשר להפוך אותו לא רק ליצירה, אלא ליצירה שהיא חשובה. כי הבא שיתקל בכאבים שלך ישמע את זה ואולי יקבל את ה... זה מה שקרה לי עם שירים של אחרים. אתה מקבל איזשהו הד של חוויה קשה שהם עברו, וזה בעצם גם משחרר אותך וגם מכין אותך. וזה סוד גדול. כשאתה נמצא בזמן כאב, לזהות שהכאב הוא כאב ולא לזלזל בו ולפקוט וכו', אבל לא להתקרבן, אלא בעצם להבין, קיבלתי פה עכשיו כזה דבר, הוא כואב מאוד, אבל הוא גם כזה דבר. אפשר לעבוד איתו, זה כמו לקבל סחורה. קיבלת סחורה, צריך לעבוד איתו. בתחום שלנו, כל חוויה היא סחורה, גם אם היא חיובית וגם אם היא שלילית. וכשאני אומר שלילית, אני מדבר על הכי שליליות שיש והכי מפחידות שיש. ככל שזה יותר חזק, זה יותר מידע ויותר אנרגיה יצירתית. אתה חייב לזהות את זה בזמן אמת, וזה גם עוזר לכאב. כי זה בעצם שם את הכאב במקומו. הוא רק כאב. טיפה פילוסופיה, הכלי שלך באמת הוא אומנות, רואים את זה בכל פרויקט שאתה עושה. אתה יודע מה הייעוד שלך? תראה, אני חושב שייעוד זאת מילה גבוהה, אבל בסופו של דבר, אני חושב שהדבר שמנחה אותי הוא חתירה אל ההווה. שזה בעצם באמת להיות במקום הזה, שאתה יוצר ללא הפסקה, שאתה יוצר ללא... אתה בעצם לא נדרש עכשיו לאיזה רגע מיוחד, אתה פשוט, אתה מכוון את עצמך לשם ואתה מגיע לשם פשוט בצורה יומיומית. וזה מוליד יצירות, אבל החתירה להווה היא העניין, כי העבר בסופו של דבר בעיניי הוא מושלם מעצם היותו גמור, כמו שיש. העתיד הוא שמועה שאני לא מאמין לה. אז כל מה שנשאר לי זה ההווה. בהווה אפשר לשנות, כל השאר זה אשליה. וזו שאיפה, אתה יודע, זה לא משהו קל, אבל זה משהו שמאפשר לך בתור יוצר בעצם להאמין שהכל אפשרי. אני מבסס את החיים שלי על ניסים. יומיומים. לא, זה חייב להיאמר. זה נשמע יומרני, אבל מצד שני, למה? יומרני בכלל. גאוני. לא, אני אומר נס זה דווקא לא יומרני, כי זה לא בא ממך, זה בא מבחוץ. נס היא התרחשות על-טבעית. אני מאמין בעל טבעי, באופן טבעי. תרשמו את זה. אתה עושה המון שיתופי פעולה, אתה עובד גם לבד, יש לך העדפה, זה משהו שנוטה יותר לעבוד לבד, או דווקא בכל מיני שיתופי פעולה עם אמנים אחרים. תראה, הלידה שלי הייתה ג'ירפות ולבד. כלומר, עבדתי המון, המון עם ג'ירפות והמון לבד, כי כשיש לך להקה, היא יכולה לספוג כמות מסוימת של חומרים, כשאתה לבד בעצם, ואתה ממשיך ליצור, אתה קולט שאתה חייב לטפל בזה. כי יש איזה שפע של חומרים שלא יכולים להתאים ללהקה באותו זמן וכו'. אני לא חושב שיש לי העדפה, יש משהו בשטאפים שהוא בעצם הכי קל.
כי כשאתה נמצא מראה מול מישהו שאתה חושב שהוא מדהים, גם אתה נראה מדהים, אתה מבין? ככל שאתה עובד עם אנשים יותר טובים ויותר חדים ויותר אמיתיים, והעניין של אמיתיים מאוד חשוב, אתה בעצם משתקף בצורה יותר טובה. אז אני יכול להגיד ששטאפים בעיניי זה בעצם החלק הכי כיפי וקל שיש. אבל אתה חייב להגיע לזה אחרי שאתה די מחבב את עצמך. כי אם לא, אתה איש קשה. מה? אתה מקבל רפלקשן אוטומטי. אתה צריך להיות נקי גם. אתה חייב כאילו להגיע להרגשה שגם... שלקבל זה בעצם משהו שאתה ממש רוצה. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, לבד הוא... מי שעובד באולפן הרבה יודע, אתה לבד רוב הזמן, anyway. בסוף אתה תמיד נשארת אקסטרה שעות ואורך תופים. רגע. אוי, זה סנר יפה. טוב. שישר. שמת מרקר, יש לי פה סנר שאני מת עליו, אני בוחר את הסנר הזה בחול. כזה זהו, אתה יודע, פתאום אחרי שעתיים חיפוש של סנר, יש לי סנר. לא, יש, אתה יודע, זה לופ עם הסנר, כן? אבל זה כאילו, אתה יודע, זה שעות של בדידות שהיא נפלאה בעיניי. אתה יודע, אי אפשר לעשות העבודה הזאת עם אנשים. זה לא יבין. מי שנובר לתוך סשנים ומחפש טייקים, אני נורא אוהב, נגיד, בג'ירפות, לעשות להם סאונד טופים, אני גם מקליט את ג'ירפות, אני גם הסאונד, אז כאילו, אני עושה סאונד טופים, והלהקה מגיעה, אתה יודע, המתופף, כאילו, הכל כבר מכוון, יש סאונד טופים, מתחברים בס, מתחברים גיטרה ושירה, הכל בלייב ומקליטים. ואתה יודע, לפעמים מקליטים 6-7 שעות. And no one, אף אחד לא יודע מה היה שם. כן. אף אחד לא יודע, כי זה נגינה, בלי הפסקה ובלי, גם בלי ביקורת. אין ביקורת. אנחנו עכשיו חבורה של אנשים שמנגנים. פשוט מנגנים, מנגנים, מנגנים. הם הולכים, ואז אתה יודע. מוצא את עצמי יושב, שומע 4 שעות, כאילו, של הדבר הזה. עכשיו, כשאתה שומע 4 שעות ונמצוא פתאום את ה3 דקות שיהפכו לשיר, זה הרבה פעמים עבודה שאתה עושה לבד. אבל זה הלבד הכי כיף בעולם. כי זה מיקוד. ואיך בסוף אתה יודע שזה הטייק הנכון או הפיל אתה הנכון? אתה מרגיש את זה, זה לא... אתה יודע, לפעמים אתם גם... זה קורה גם שלפעמים שומעים נגיד 2, לפעמים שומעים 3, אבל תמיד, לא משנה מי מקשיב לדבר, יש את הרגע הזה שאתה שומע משהו והוא בום. גם יש רגע שאתה שומע נגיד נגינה, והסאונד ממש טוב, אבל פתאום הוא מנגן מדהים, והוא יושב מדהים, ופתאום גם הסאונד מדהים. כלומר, יש רגע שהכל נהיה אחד. אתה יודע, הכל אחד. השיר, הוא בעצם מספר את הסיפור של השיר בתופים, הנה הסטינג, זה הלוקיישן של הסרט, והוא מנגן מושלם, וכל מכה במקום, ואז גם כל מכה נשמעת נכון, וזהו, אתה יודע את זה. לא צריך עוד גאון, רק צריך להקשיב. אבל זה המון להקשיב. כלומר, זה להקשיב לאורך זמן באופן אמיתי, ולדוג. אני אגיד לך רק דבר אחד, שזה בא מהאמונה שלי במיסטיקה. כלומר, מוזיקה זה מיסטיקה בעיניי. הלהקה יכולה לנגן, והכל נשמע ממש טוב, אבל יש פתאום איזה 2 דקות, שזה לא טוב, זה... וואו, אני רוצה לשמוע את זה בשביל עצמי בכלל, בלי קשר למי ניגן את זה. אז את 2 דקות האלה אני עכשיו צריך, אתה יודע, לקחת ולהנציח. טוב, אנחנו נעשה עכשיו בווינדוס, יש קטע כזה של להכניס סיסמה כל פעם שהמסך נחבר. אתה הולך לעשות את זה? אז ניתן זמן לשאלה אחת, בסוף ניתן זמן לעוד שאלות, אבל בינתיים שאלה אחת, אם למישהו יש ככה שאלה ממש טובה. גם לא טובה. כן. אמרת שבאמת אתה מביא את הטופים שלך, יש לך איזה טכניקות להקלטת טופים שאתה יותר מתחבר אליהם? יש כמה טכניקות. קודם כל, אני יכול לך דבר כזה, כל הידע שלי על הקלטת טופים מעבר באמת לתודע, how to וכו', וללמוד מיקרופונים ולהתאהב במיקרופונים ולקחת ולשמוע ולהלוות ולבדוק, שזה שנים, ופריאמפים וקומפרסורים, אבל בסופו של דבר אני חושב שיש, כשאתה מכיר את החדר, יש לי חדר אחד שאני מקליט בו טופים, יש לי חדר הקלטה, חדר מיקס. ואת החדר הקלטה אתה לאט לאט מכיר, אתה יודע איפה אתה אוהב את הטופים, באיזה פינה, בערך, וגם, אתה יודע, גם לא בנאציות. ואז אתה יודע מה היתרונות של החדר ואתה מנסה להוציא אותם החוצה, אבל בלי לחשוב יותר מדי. אתה יודע, אנחנו מקליטים נגיד טופים עם ריבונים, אתה מכיר ריבונים? זה מתבסס על איזה מין סרט אלומיניום דק שרועד, וזה הסאונד. זה בעצם הסאונד של שנות ה-50-60. וזה מיקרופונים נורא שקופים. אז פתאום אתה אומר, ריבוני. אתה אומר, אני רוצה עכשיו עולם. אתה יודע, סאונד זה קצת, בעצם אם אתה מתייחס אליו נכון,
זה אותו דבר כמו טקסט, ואותו דבר כמו הפקה, ואותו דבר כמו זה. זה הכי חשוב בעולם. ואז כאילו, אז גם שם אתה צריך להיות ילד, להיות יצירתי, לא להיות פומפוזי. אתה יודע, אני זוכר שעשינו סאונד בג'ירפת הראשון, וכאילו זה היה רק לעשות סאונד טופים לשיר, אני זוכר איזה 11 שעות עבודה. סאונד טופים, אתה יודע, 16 מיקרופונים, טטם, ומכוונים את הטופים, והסאונד בסדר. היום, אתה יודע, אנחנו עושים סאונד ב... לא יודע, חצי שעה, שעה סאונד, והסאונד הרבה הרבה יותר טוב מפעם. כלומר, באיזשהו מקום, אתה צריך לגלות מי אתה ומה הטעם שלך. כשאתה יודע מה אתה אוהב ואתה מביא לעצמך את מה שאתה אוהב, אז אתה באיזשהו מקום טוב, אני חושב. ואם אתה לא, תביא מי שכן. אתה יודע, זה ממש לא... אני מודה שתמיד, תמיד בא לי גם וגם. גם בא לי לעשות סאונד וגם בא לי שמישהו אחר, אתה יודע, ילמד אותי משהו שלא ראיתי. כי תכלס, אני מרגיש כמו ילד גם בזה. תמיד יש מה ללמוד. אבל בעצם שורה תחתונה ניסוי ותהייה, זה משנה. לא רק ניסוי ותהייה, ניסוי ותהייה מתוך יצירה, כלומר, מתוך הנאה, גם בזה. תכניס לטכניקה את היצירתיות. אני אומר לך את זה בתור טכנופוב. אני נהייתי טכנאי של ההרכב בעל כורחי, פשוט כי אולפן בשבילי זה, אתה יודע, זה החיים. אי אפשר, זה כמו הגיטרה של סינגר סונגרייט. אתה משתמש המון במימד הוויזואלי, המון המון קליפים. הרבה מאוד אומנים, עוד פעם, לא... בגלל זה נדבר שוב על האבסולוטיות, המון אומנים, אוקיי, קליפ, אני צריך כי עכשיו יוטיוב זה מדיה שעובדת, אני אעשה, לא יודע, זה משהו גנרי, whatever. עד כמה באמת... we got the technology, היום באמת יוטיוב זה הנגן מספר אחד בעולם. עד כמה... גם כיף לנצל את המדיה הזאת, כמה זה מחובר, כל המדיה, המדיום הוויזואלי לתוך אומנות של זמר. זה קריטי. אני בעיניי זה קריטי, ואני גם חושב שבאיזשהו מקום, זאת פשוט הזדמנות לעוד התפרעות ולעוד הבאה ולעוד דרך לעשות אומנות, אתה יודע. זה מדיום היסטרי, ואין שום סיבה לא להתייחס אליו באותה מידה כמו שאתה מתייחס כשאתה כותב את הטקסט וכשאתה מלחין וכשאתה מפיק. זה, מבחינתי, זה אקסטנציה של הדבר. עוד פעם, אני מבין את האומנים שלא מתלהבים מזה, אבל אז כדאי שהם יביאו מישהו שכן מתלהב ויטפל בזה. אתה מבין? כי בסופו של דבר, אתה שופט אומן סתם כמו דיוויד בוי, ואתה מבין מה הוא עשה באיך שהוא נראה. והדבר הזה באמת הביא עולם שלם. בלי שאתה שם לב בכלל, אתה בתוך עולם, תוך שנייה. הוא שואב אותך וגם לעולם אותנטי, לא סתם עולם מומצא, זה לא בוי בנד, אתה יודע. אני חושב שזה פשוט עוד הזדמנות להרחיב את העירייה של היצירה. אני לא מבין למה לוותר על זה. גם עטיפה, אותו דבר. וכל פעם אתה עושה... אבל עובד עם במאים שונים, אורחים שונים, אומנים שונים. זה משהו שחלק מ-Keep It Fresh, שלך זה כאילו מאוד מאוד זה הדבר מעניין. הכי כיף בעולם. זה אתה משתף פעולה עם אומנים. ואגב, אני חייב להגיד שזה משהו שמאוד חיוני למוזיקה. כשאתה עובד מול הרבה אומנים בתחומים שונים, הם בעצם נותנים לך השראות והחזרים שאתה לא היית מצפה מהם. זה לא הדיאלוג הרגיל שיש לך עם מוזיקאים, נגיד, שאתם מדברים על אותם דברים. אתם מדברים על מבנים, על אקורדים, על תפקידים, על סאונד. כשאתה עובד מול להקת מחול, אז אתה פתאום, אתה בכלל מדבר בשפה אחרת. אתה עובד עם אנימטור, אתה עובד על אנימציה פתאום ועל פריימים ועל איורים. אתה עובד עם מישהו שהוא, לא יודע, מתעסק ב... בכלל במשהו אבסטרקטי, ואז אתה מתייחס לזה רק בתור פריימים, וזה כל הזמן משתנה. והדבר הזה הוא גירוי אדיר. לעבוד עם אומנים מתחומים שונים, בעיניי, זאת אשכרה, זאת דרך לעולם לא להשתעמם. כי אתה כל הזמן בא לך פתאום, רגע, אז אני יכול לעשות ככה. רגע, אז אני יכול לעשות ככה. זה כל הזמן. כשאתה חוצה מדיומים, אתה בעצם מפרה מאוד את המדיום המרכזי שלך. אתה שומר אותו בעצם ממש צמא, כמו ילד שלא עשה כלום. כל כך הרבה ידעו מה הם לא רצו, נתנו את הנשמה שם. היו שצעקו, היו שבטו, היו שרק עמדו שם. חושב
חושב על פוליטיקה במקום הרומנטיקה. אחי אפריקה שלי, אפריקה. זה כן שחור לבן, ולא זה לא יעזור, חייבים להודות ש... לא בחרנו קצת להיות לבד, זה דבר מפחיד ו... אין לי כלל זמן לחשב את קיצי המובן, בא לי בכלל להרגיש שאני נמצא כאן. חושב על פוליטיקה במקום הרומנטיקה. הפייד שלי. מושלם. קליפ באמת באמת מדהים. אתה משתמש המון גם במימד של הוידאו לכל הנושא של שיווק, כל העולם ויראל היום, ובאמת בלא כוחות עשיתם המון סרטונים לכל מיני אנשים, כולל הדי-ג'יי שעשה לי את החתונה, קובי סאקה. נכון, הדי-ג'יי היה מישהו כזה. איך בכלל חושבים על רעיונות כאלה, ואיזה עוד דברים עשית באמת? לגבי מה שאמרת, בלא כוחות, אנחנו, תמיר מוסקט מהבלקן ביטבוקס ואני הקמנו את לא כוחות, וכשהוצאנו את השיר הראשון, היינו בטוחים שישמיעו אותו מיד, כי זה היה לנו ברור, זה שיר בן זונה, ולא... בכל זאת. ולא השמיעו. ונורא התבאסנו, אתה יודע, והיה את הרגע הזה שאתה אומר, אוקיי, אני נכנע לדבר הזה, או, שאני אומר, רגע, אני, זה ממש שיר מדהים, אני חייב איכשהו להצליח להביא אותו לאנשים אחרת. אז מה שעשינו זה, עבדנו עם אבי קסוטו, שהוא עובד כזה בקטע באמת של רשת, ואמרנו, תשמע, תבחר לנו 100 אנשים אקראיים מהפייסבוק, אנשים אבל שהם כאילו חיים, אבל אנשים כאלה שהם לא מספר אחד בכלום. מספר 3. זו הייתה הנחיה. אנשים רעבים, אבל אנשים חיים ורעבים. ונעשה להם סרטונים, נעשה להם בעצם סרטונים אישיים. שאנחנו... בעצם נעשה על כל אחד קטע שמבוסס על המידע שיש בדף פייסבוק שלו. נגיד יש אחת ש... אוהבת חתולים, והלכה למחשפה בגלל החבר שעזב אותה וכל זה. אתה לוקח את כל המידע ועושה לה קטע. אתה יודע, תמיר יושב על הטופים ואני נותן בזה. ושלחנו להם את זה למסג'ז. ואמרנו, אם אתם מאשרים, אז תעלו את זה גם לוול שלכם. ובעצם עשינו את זה ל-100 אנשים בו זמנית. ולמטה היה גם לינק לשיר. ואז בעצם נהיה העניין שהדבר הזה התפוצץ, ובאמת השיר פתאום, אתה יודע, קיבל את החיים שלו, וזה הכין גם את השטח לנדלן שהגיע אחר כך והתפוצץ. איזה עוד רעיונות כאלה מחוץ לקופסה עשיתם באמת בשיווק או PR או באז לשיר? אחרי שעשינו את זה אמרנו, רגע, איך נקצין? הרי נתנו עכשיו, נתנו לכל אחד, הכנו לכל בן אדם שיר עליו. מה הדבר הבא שאנחנו הולכים לחדור לו פנימה עוד יותר? לתוך תוכו, ואז אמרנו, אוקיי, הם שמים תמונות בפייסבוק, אז לקחנו תמונות שלהם, שהם שמים בעמוד, הורדנו אותם, ותוך התמונות שתלנו סרטונים שלנו. ויש סרטונים כאלה לא מעט, גם איזה 100 בערך ברשת, שבעצם אנחנו שרים לבן אדם, אבל הוא איתנו עכשיו גם בפריים, עם התמונה שהוא שם בפייסבוק. אז אתה יודע, כל פעם זה לנסות למצוא את הדבר ה... איך כאילו לחטט לתוך המדיום שיש. זה רעיון באמת מדהים וגאוני, ואתה אומן אבסולוטי, ובטוח המון גברים ונשים רוצים להיות כמוך, אבל עם כל, עם כל גאונות יש טרייד אוף, יש כן. בטוח דברים שאתה ממש גרוע בהם. מלא. במה? אני לא יכול לשטוף את הבית.
אני לא יכול לשטוף דברים שהם לא הבנות שלי. את הבנות שלי אני יכול לשטוף. אבל אני לא יכול לשטוף רצפות. אני לא יכול לשטוף חלונות. אני לא אוכל לשטוף רחובות. אני לא אשטוף בניינים ממשלתיים. אני לא אשטוף מגדלים, גורדי שחקים. אבל גם לא את הרצפות אצלי במרפסת. אני לא יכול לשטוף. מה יש בשטיפה שלך? תראה, בכלל כל מה שבשוטף זה לא פשוט. לא יודע, אני חושב שיש משהו בדלי, קשה לי איתו. בוא נראה משהו... תעשה. בוא נראה עוד דבר שאתה עושה דווקא טוב. דוקים. ועוד דבר. טוב, בוא נמציא לך את סיפור. אף אחד לא יודע שום דבר על אף אחד, וגם לא כל אחד על עצמו. שום דבר לא יודעים. אמא, את בסדר? אמא נשאה את עצמה רק כדי להניש אותי. ואם לפעמים נדמה לנו שבכל זאת יודעים משהו, זה עוד יותר גרוע. יותר טוב לחיות בלי לדעת כלום. אפשר לחיות בטעות. המדינה שלנו כבר ממש עומדת בשער. היא לא עומדת. אין שום שער. יש תהום. אולי תגיד לי סוף סוף, מה יש בך שאני כל כך אוהבת דווקא אותך? גם גיהנום וגם גן עדן אפשר למצוא בכל חדר. קצת רשעות ואדם לאדם גיהנום. קצת רחמנות ואדם לאדם גן עדן. משחק, מה? איך? תאמין לי, אין לי מושג. מה? שמע, איך זה קורה? מה? שבעולם של הקולנוע כמובן מחפשים, אתה יודע, להביא את הדבר הבא. ושנים כאילו קיבלתי הצעות לקולנוע, ותמיד זה נראה לי משהו די מיותר. אני מאוד אוהב קולנוע, אבל לשחק ולהיות שחקן, לעשות טקסט של מישהו אחר, אתה יודע, להיות כלי באופן נקי זה משהו שמעולם לא עניין אותי. ואז התקשרו אליי ואמרו, שמה, אני, המלהקת התקשרה, אני רוצה לדבר איתך, אני יודעת שאתה לא רוצה, כבר אמרת לי לא לזה, לזה, אבל זה משהו מיוחד. אמרתי לה, נו די, תעשי לי טובה, מה כבר יכול להיות מיוחד? אני לא רוצה לשחק, זה לא מעניין אותי. אז היא אומרת, זה פרויקט של נטלי פורטמן. אמרתי לה, נטלי פורטמן הישראלית? איזה נטלי פורטמן? היא אומרת, לא, נטלי, זה נטלי פורטמן, היא עושה פרויקט בישראל. והיא רוצה שתבוא לאודישן. היא ראתה אותך ביוטיובים וזה. תני לחשוב על זה. אני נפגש עם חבר טוב שלי שהוא היועץ לי. יש לי חבר שהוא היועץ הטהור שלי, אני באמת איש כבר איזה 20 שנה. אני אומר, תקשיב, כך וכך, והתקשרה וזה. הוא אומר, מה אתה מטומטם תגיד לי? מי אתה חושב שאתה? תלך לאודישן הזה כבר, את דפקט. והלכתי לאודישן, עשיתי אותו והרגשתי באמת רע מאוד. אותם, להגיד טקסטים של מישהו אחר שכבר כתובים, כאילו, למה? למה לחזור על דברים שכתובים? אמר מי ששר כל הזמן את אותו שיר. עשיתי את זה, יצאתי משם, הרגשתי זוועה, ממש רציתי, אתה יודע, לגרד את האור שלי ולנסות לגדל אור חדש כמו נחש. ואחרי שעה טלפון מהמלהקת, נטלי wants to meet. וזהו, ויום אחרי זה פגשתי אותה. וקלטתי שהיא סופר חכמה, וסופר אוהבת בעברית, וסופר מחויבת לדבר הזה, ובאמת טוטלית. וזהו, היא קנתה אותי. ואז אמרתי לה, בסוף הפגישה, אוקיי, so just call me if you really... אם אתם בעניין. והיא אומרת, אנחנו בעניין, מה איתך? אז אתה יודע. אז זה קרה.
אז אתה גם משחק. שיחקתי. שיחקת. אולי תשחק. אולי. כרגע לא. עושה מוזיקה, מיליון דברים, אומנות, וגם כותב, הספרים שאתה כותב. איך ניגשים לכל הדברים האלה? אתה מוצא איזשהו מכנה משותף לכל, אתה ניגש לכל דבר אומנותי באותה צורה, באותה גישה? אני לא מבדיל כבר מזמן בין מילים, בין אותיות, בין תווים, צבעים, קווים. אני באיזשהו מקום מודה שהדבר הזה נהיה סוג של מישמש, והמעבר בין הדברים הוא לא איזו החלטה, עכשיו אני כותב ספר, לא. מה שקורה לרוב כשאני כותב ספר, קודם כל אני לא בעניין של לכתוב ספרים, כל הכבוד, זו עבודה נורא, נורא בודדה, וזה שעות, כאילו, ימים ושנים. אבל מה שקורה זה שפתאום בא לך סיפור, פתאום אתה קולט שיש לך איזה סיפור לספר, אתה אומר, טוב, אני שם, אני אכתוב אותו, ואז אתה כותב אותו. עכשיו, כשאתה כותב סיפור, אתה יודע שזה לא שיר, זה סיפור. אז זה לא שאני עכשיו צריך לחשוב מה אני עושה, זה סיפור, הוא נכתב כסיפור. הוא לא, אין דיון לאן הוא ילך. אני מרגיש הרבה פעמים שאני סוג של עבד ליצירה ולא הפוך. אני חושב שבגלל זה גם אני לא מאמין בבלוק כתיבה, כי אני לא באמת חושב שהאומן הוא אליל. אני לא חושב שהאומן הוא גאון. יש גאונות באיזושהי רמה, אבל באומנים מסוימים, ועוד פעם אפשר להגיד את המילה הזאת, אבל בסופו של דבר זה אנשים שמביאים שפע. אתה יכול לפגוש ולדבר איתם, וזה אנשים סתומים לחלוטין. אבל את השפע הם יודעים להביא, את המלודיה, הוא מביא, אין מה לעשות, זה בום, בום. הוא מביא את זה, זה מה שהוא אמור לעשות. הוא קולט מלודיות. הוא מביא מלודיות לעולם. אתה יודע, אז זה התפקיד. התפקיד הוא להביא. להביא שפע. זה הכל. אתה יודע לחיות עם ביקורת? אין לי ברירה. מתי למדת? זה היה תהליך? מהרגע הראשון, אתה חוטף ביקורת. בג'ירפות הראשון, היו לנו סונים מטורפים. זה, יצאו ביקורות שירדו עליי שעות נוספות. היו כאלה שנורא אהבו, והיו כאלה ששנאו וחשבו שזה קופי רייטינג, או כל מיני דברים כאלה. ואז כשהוצאתי את האלבום סולו, אני זוכר כותרת בעכבר העיר, שכח, על האלבום קראו, שכחתי איך לאכול. הכותרת הייתה, שכח איך לשיר. אתה קם בבוקר, חיים יפים, ציפורים, יונים, שכח איך לשיר. אני חוזר למיטה. אתה יודע, אתה חוטף את זה מהרגע הראשון, אין פה... וכל פעם גם זה תמיד בזה, אתה יודע, תמיד זה בזה דיליי. הביקורת פה היא על זה, ואז באלבום הבא זה כבר למה הוא לא כמו באלבום הקודם. ואז פתאום יש לך אלבום כמו גג, שכולם אוהבים, מקיר לקיר, ואתה... זה מה חשוד מאוד. מי השתלט על העיתונות הישראלית? כאילו, למה כולם אומרים שזה טוב? אתה יודע, זה כזה מין. אז אני אומר, בגדול זה קפדאו וחשדאו, גם כשזה טוב, גם כשזה רע. זה לא באמת משנה. כשאתה מוציא אלבום, ובטח אצלנו, זה בגלל שזה גם חבורה של אנשים קשים בג'ירפות, וגם אני לא קל כל כך איתי, מבחינת איזה יצירות מגיעות לכדי אלבום, כשיוצא אלבום זה בעצם באמת עברנו עם הדברים תהליכים מאוד ארוכים ומאוד, אתה יודע, העמדנו את השירים בהרבה מבחנים. ובאיזשהו מקום כשאתה מוציא את האלבום, אתה לא באמת מחכה לדעת אם הוא טוב או רע. אתה יודע אם אתה אוהב אותו. אתה בעצם מיוצא משהו שמבחינתך בשורה. וכשאתה מקבל בראש על דבר כזה, זה מבאס. אבל מה לעשות? זה רק מבאס. ממשיכים הלאה. אתה יודע, אין מה לעשות. אתה לא יכול עכשיו. אסור לך להתעלות בזה. גם לא בטובות. טוב, עוד דבר שאתה... עוד משהו? קשור אליו. לא יודע, זה אתה התחלת. אייפ רקורדס. מה, מי עומד מאחורי הלייבל הזה? מה הוויז'ן שלו? זה היה אז, הלייבל, אבל זה תמיר. הלייבל זה תמיר, וזה הולך להיות לייבל ש... אתה יודע, של הסאונד של תל אביב, אבל... the best. מחפשים כל מה ש... מגניב, כל מה שבועט, כל מה שמיוחד. אתה יודע, כרגע, כל ה... זה... הם עוד מעט עומדים לצאת. אתה יודע, שגם לנו יש שם שיר עם איוו של לא כוחות, ויש שם עוד הרבה. יש שם את תומר אוסף ועוד רבים וטובים. אבל הקטע הוא שהסאונד הולך להיות סאונד, אתה יודע, סאונד של תמיר. כל עולם עוד פעם... זה משהו שאני מבחינתי, אני מאוד אוהב אותו, כי גם מצאתי את האומנות שבו. כל עולם הניו מדיה, השיווק היום העצמי של אומנים והכל. כמה אתה מקדיש לזה באמת מחשבה ומתייחס לזה?
אני לא חושב שאני מתייחס לזה כשיווק עצמי. אני מודה ששיווק, בגלל שזה בא מהמילה שוק. לא, ואני לא מאלה שעורכים לשוק, ואני מת על השוק. אבל זה כאילו המון עבודה שוק. כן. אז אני חושב שדווקא השוק עצמו כשוק לא מעניין אותי. אני מודה שזו חולשה שלי. אבל מה שאני כן מאוד אוהב זה לייצר תכנים. עכשיו, בגלל שכשאתה עושה אלבום, אוקיי, סיימנו את ה-12 שירים, 11 שירים, סיימנו את זה, סיימנו את הקליפים, פתאום יש לך הזדמנות לעשות מלא דברים יצירתיים, גם off the record כביכול. לא בתקליט ולא בקליפים ולא בזה, פתאום אפשר כל הזמן לעשות דברים יצירתיים, אפשר לשתף בדרך היצירתית, אפשר, אתה יודע, להביא סטילס מהתהליך, אפשר להביא וידאו מהתהליך, אפשר להביא וידאוים שהם סתם מומצאים לשם הרגע, ובעצם יש לך הזדמנות ליצור הרבה יותר, וזה כיף. ככה אני מתייחס לזה. וגיליתי שכשאתה עושה הרבה תוכן זה עובד. כלומר, אני לא חושב שאני מבין את הרשת. אני חושב שאני מאוד אוהב תוכן. ותוכן, הרשת אוהבת אותו. אז אתה יודע, יש איזה מין... אז זה בא משם. אני לא בן אדם שמבין את הרשת, יש כמובן אנשים שעובדים איתי שמבינים את הרשת. אבל אני אומר שבסופו של יום, מה שעובד באמת זה שאתה מביא תוכן. שכל הזמן אתה מדבר עם האנשים מולך. אתה לא נגזרות של נגזרות של נגזרות, הרמיקס של הרמיקס, הבייס דראם של ה... בסדר, יש שיר אחד, כמה אפשר לחלוב אותו? אבל להביא עוד מלא לוויינים של דברים, של יצירות חצי גמורות, דברים מאולתרים, לשתף אותם במי שאתה כיוצר, אבל לאו דווקא ביצירות מוגמרות ומושלמות, ולהראות דברים ללא תפרים. לא, להראות כל מיני שלבים, ולשתף בתהליך העבודה, אתה נותן להם להציץ לתוך משהו שבעיניי הוא חשוב גם כדי שהם יבינו, ואולי הם בעצמם, זה יעורר בהם תהליכים של יצירה בתחום שלהם. וזה העניין, אתה יודע, בסופו של דבר. זה באמת הקולקטיב. זה מה שאני חושב שמרגש אותי. שכשאתה מביא משהו טוב, הוא שייך להמון אנשים. ואתה מרגיש את זה. וכשאתה לא מרגיש את זה, כלומר, כשאתה מביא משהו טוב והוא לא מגיע להמון אנשים, אתה אומר, איך זה יכול להיות? אתה מבין? אבל זה ההבדל בין להיט ללא להיט, ומה לעשות. טוב, הגיע הזמן שלכם. שוט. יכול להיות חמדן ולשאול שתיים קרובות? אתה יכול להגיד קודם כל איך קוראים לך גם. ליאור, אחד זה איך משאירים את הילד רעב, איך משאירים את הפרא רעי. זאת שאלה טובה. קודם כל אני חושב שאתה צריך... לא, איך? הצעה. לא, אני אומר לך. תקבל, תרשום, למה אתה לא רושם? תחלוט, תוציא לו את הדם, תן וריד, תן עורק. אל תהיה אגואיסט. באת כחבר או לא באת כחבר? נו, יזכרו אותך טוב פה. ב-BPM יהיה לך כזה פלאק כזה. נדם. אני חושב שקוקו, אתה חייב תמיד ללכת לאן שאתה נסחב אליו. הרבה פעמים אני רואה אומנים שנסחבים פתאום למשהו, אומרים, מה אני, אבל אני פולק. איך פתאום אלקטרוני? או אני זה, ואז זה פתאום... כל מיני דברים, אפילו גם בתכנים של הטקסט, פתאום אתה נדלק על איזה משהו אחר, שבעצם המבנים האחרים והגישה האחרת, אתה אומר, רגע, אבל אני בעצם כזה. אל תאמין למה שאתה חושב שאתה. תמיד תלך למקום ה... אני עכשיו רוצה את זה. לך לשם, יקרו דברים. מן הסתם בהתחלה זה יהיה איזה אקט גמלוני לחכות משהו שאתה אוהב. טייק שני אתה כבר מביא משהו שאתה אוהב, והטייק השלישי זה כבר משהו חדש, שיר שאתה רוצה לראות אותו לכולם. אז תמיד ללכת אחרי הגחמות והתחושות האלה. הרבה חוצפה. זה לא חוצפה בכלל, זה ילד. ילד הוא לא חוצפן בהקשר הזה. הוא רואה פרפר, הוא הולך לפרפר. זה לא חוצפה, הוא רואה פרפר, והפרפר זה הדבר היחיד שיש. אתה צריך לזהות שזה הדבר היחיד שיש, הפרפר. דבר שני, כשאתה עושה טעות, הרבה אומנים שהם עושים טעות, אומרים, סליחה, עשיתי טעות. לא. אם עשית טעות, שים לב רגע מה קרה. בהרבה טעויות זה באמת סתם טעות. אבל חלק מהטעויות זה פרט חדש בשיר. למה? כי עברת איכשהו לזה, פתאום בום, נפתח איזה וייב אחר, מלודיה משתנה לגמרי, נכנס לך באמת, פתאום גם עולם הפקתי לפעמים שונה, וזה פותח את השיר והופך אותו למשהו, אתה יודע, למה שהוא היה אמור להיות. בזכות הטעות, ההתייחסות לטעויות כטעויות, זה משהו שהוא מאוד בוסרי. אתה צריך לדעת, להתייחס לכל דבר שקורה, גם ככל שאתה יותר טוב, הטעויות יותר טובות. כי הטעויות הן לא טעויות של טיפש, הן טעויות של נגיד, או חוסר ריכוז, או רצון ל... אתה יודע, לשבור. ואז להיות רגיש לטעויות ותאונות, זה תמיד טוב. אוקיי. שאלה שנייה, רציתי להבין, אמרת משהו על אמיתי, כאילו, הרבה על... שדיברת על אמנים אחרים וכאלה, על אמיתי. מה זה אמיתי בעיניך?
באיזה הקשר אמיתי? מה אמרתי? מבחינת, אמרת הרבה גם על עצמך וגם על האומנות שאתה מעריך ועצמך עושה, וגם על אמנים אחרים שאתה עובד איתם. הרבה על כאילו, על להיות אמיתי וזה שאחרי אלבום ראשון אוטומטית אנשים הולכים לאיבוד. לא, זה שני דברים שונים. אני דיברתי בעצם על להיות ספציפי. לא עניין של אמיתי. אמיתי זה נכון, אבל אמיתי זה נורא נורא רחבה. בעיקר לאחר תחום הריאליטי, שכולם כאילו אני הלכתי עם האמת שלי. וההדחה מאוד הפתיעה אותי. ואני לא כועס על רותי בכלל. אני ממש לא כועס על רותי. אז לא. אז להגיד אמיתי זה קצת בעיה, כי זה רחב מדי. העניין הוא להיות ספציפי, לספר את הסיפור שלך. אתה יודע, הסיפור שלך, לא משנה כמה הוא בנאלי לדעתך, יש סיכוי סביר שהוא רק שלך, אוקיי? מצד שני, בגלל שאתה תספר אותו כמו שרק אתה עברת אותו, כל אחד יזהה בו את הסיפור שלו. באופן מוזר, ככל שאתה יותר מדויק בפרטים וספציפי, לבאמת הדברים שקרו לך, אנשים אחרים יזהו שהדבר הזה הוא אמיתי ולא ג'נרי. אתה מבין מה אני מקווה? אז אני חושב ששם העניין. העניין הוא שם, זה אם באים לך כל מיני דברים, ואתה מרגיש שהם קצת מסוכנים או קצת אסורים, או קצת, זה לא הסטייל שלי, או אני לא שר על דברים כאלה, תבדוק את זה. אולי אתה כן שר על דברים כאלה, ואולי זה לא מסוכן, ואולי להגיד את האמת, זה הדבר שאתה צריך לעשות, כי זה התפקיד שלך בחיים. יס. עומר. אהלן. השאלה שהיא ככה, אני מעריץ מאוד גדול של מוזיקה באופן כללי, וכאילו עם הרבה שמיעה של מוזיקה מכל מיני אמנים, ומין הרגל כזה של להעריץ נורא אמנים, נראה שכאילו הילפתי את עצמי, לשים את המוזיקה במין מקום כזה של כבוד, ובאמת ההפרדה אצלי היום בין עולם היצירה לעולם ה... אתה מוזיקאי? כן. אני שואל. כן, כן. אז בעצם כאילו יש אצלי הפרדה נורא חזקה, אני מרגיש בין עולם היצירה לעולם האמיתי בעצם, ואני כן רוצה איכשהו להלף את עצמי מחדש, לחזור לעולם הזה של באמת לאחד את שני העולמות האלה ביחד, וכאילו הכלוב היום נראה כל כך חזק שאני כבר אפילו לא יודע איך לעשות את זה. אוקיי. אז קודם כל, אני יכול להגיד לך דבר כזה. אתה יכול לקחת את מה שאתה אומר שהוא הרצה למוזיקה כאל מין הפרדה בינך אליה, לבעצם הכרה בזה שזה נס מיסטי. כל שיר מופלא שמגיע לעולם. כי ככה אני רואה את זה. אני עד היום, כל פעם שבאה מלודיה, אני, או, אתה יודע, או משהו חזק, אני אומר, זה אצלי באולפן. סייב. לגבות. תבין? לא, ככה אני חי. אני לא משקר לך, זה לא מובן מאליו. זה כל הזמן וואו. עכשיו, אז קודם כל תחזיר את זה לנקודה הזאת של הוואו. זה לא הרצה, זה וואו. כי זה וואו. זאת האמת, כל שיר מדהים שנוצר הוא וואו. זה רגע כזה. שהמון דברים גם התחברו, המון סוגים של אנשים, איכשהו הצליחו לייצר מפלצת אחת שמושלמת. אז זה בסדר גמור. עכשיו פשוט אתה צריך כדי להתנהל בעולם הזה, להפסיק עוד כל כך רציני. אתה לא מפקד של גדוד בעזה. אתה יודע, אתה כולה מוזיקאי. זה הכל. עכשיו, בסופו של דבר זה להיכנס לאולפן, לחבר את המכשירים ולהתחיל להתפרע. זה הכל. אתה חייב להתפרע. אתה בטח. אתה חייב להתפרע. אתה חייב לתת לדברים, אתה חייב, אני משער שאתה חייב להתחיל בלהיות מטומטם, אוקיי? מבחינת נגינה או שירה או מה שאתה הולך לעשות, ואחרי זה להתחיל לספר את האמת. כי לרוב ככה זה עובד. קשה לספר את האמת ישר. קודם מטומטמים קצת, ועד מספרים את האמת. אבל תספר את האמת, תראה מה יקרה. אני משער שאתה תופתע. כן. נעמי, דיברת מקודם על סמים, ורציתי לשאול אם אתה באמת חושב שכאילו השפעה של סמים ואלכוהול זה משהו שבאמת פותח את הצ'קרות, או שכאילו זה... המון דברים שונים פותחים את הצ'קרות. אני יכול לדעת ששיטוט פתח לי את הצ'קרה, פרידה פתח לי את הצ'קרה, מוות של אמא פתח לי את הצ'קרה, מוות של אבא פתח אותה עוד יותר וגם סגר אחת אחרת וכולי וכולי. סמים זה סתם עוד דבר אחד בתוך הדבר הזה. אבל הוא בשונה מהרבה דברים אחרים כמו מוות ופרדות וזה, סמים זה משהו שאפשר להשיג יותר בקלות. להשיג פרדה עכשיו, נגיד, בוא, אני חייב פרדה, אני חייב פרדה. צריך קודם לבנות יחסים, אחרת זה לא פרדה משמעותית, עכשיו 3 שנים. אז על הסמים יש באמת את ה... אגב, סמים, איפה הפותחן שלי? היה פה פותחן קודם. יש פה בירה ואין פותחן. יש לך סוחר של פרדות? לא, לדעתי אמור להיות לי פותחן איפשהו. זה המחוזקת. מה? עברנו למחוזקת. כן. תודה.
אז זה לא, זה לא נושא, אבל זה כן משהו ש, שאני יכול להגיד לך שכנער, הגרס בשבילי היה, היה כלי מאוד מאוד חשוב. אי אפשר להכחיש את זה. הגרס מאוד עזר לי להתנתק מהרצונות של ההורים שלי, מהרצונות שלהם, מהציפיות שלהם ממני. אני פשוט הייתי כך מסתול ששכחתי ממה ציפו ממני. פשוט סתם הייתי אני. וזה מאוד עזר. זה לא שצריך לחיות ככה, אני היום לא יכול להישן לצערי, כי בגלל שכל כך אהבתי את זה, באיזשהו שלב קרסו לי הריאות. זה היה נחמד. הייתי יורק דם בין טייק לטייק, עד שהבנתי שצריך להפסיק. אבל עד אז זה עשה עבודה מצוינת. אז כאילו כל דבר בעיתו, זה לא משנה, זה יכול להיות ריצות למרחקים ארוכים, וזה יכול להיות התמכרות לסקס, I don't care. אבל זה חייב להיות דברים ש... תדעת, כל הזמן משהו שמטריף אותך ומרגש אותך ומוציא אותך ומשחרר אותך, ו... אסור לך להגיע למצב שפתאום אתה אומר, ממש נוח לי. זה לא טוב, לא ליוצר, זה טוב להרבה אנשים אחרים. אני חושב ש... סליחה, אני רק אסיים בזה ש... אני חושב שאם אתה רוצה להיות יוצר, וזה לא משפט קל, אבל אתה חייב להיות טוטלי. אין יוצרים אמיתיים שהם לא טוטליים. יש חובבנים ויש כאלה מיליונים. אבל אם אתה רוצה להיות יוצר אמיתי, האופציה שלך זה להיות או טוטלי או לא להיות בכלל. זה משהו שאתה צריך לבדוק עם עצמך, אם זה בכלל משהו שבאמת מספיק חשוב לך. כן. קוראים ערן. יש לי גם שתי שאלות. אחת, אמרת בעצם ש... ואני כאילו מאוד מתחבר לגישה הזאת, שלא להגביל את עצמך, שבעצם אתה רוצה כאילו לתת לנפש שלך לשוטט בשלל הז'אנרים ושלל האסתטיקות והגישות. עכשיו, לא אבל יכול לצאת מזה, אני יודע לומר לעצמי שהרבה פעמים הייתי מתחיל מנקודה מסוימת ביצירה, ואז אחר כך הייתי כל פעם שומע עוד משהו שהייתי אומר, וואי, הייתי רוצה להוסיף את זה, הייתי רוצה להוסיף את זה, ואז זה יצא הסוג של תפסת מרובה לא תפסת. וזה היה נשמע מאוד מבולגן, ובעצם ללא רוב עמוד שדרה. אז מה יש לך לומר בעצם? זה עניין של אימון. אותו דבר זה טקסט, ואותו דבר זה הפקה, ואותו דבר זה הלחנה. זה עניין של אימון. ככל שאתה עושה את זה יותר, אז אתה יודע, באמת הניסיונות הראשונים להרכיב דברים, זה תמיד יהיה, אתה יודע, זה יהיה כמו באמת הלחמות כאלה של אנשים שלא יודעים להלחים. או חיבור של שלושה סוגי אנימציה שלא מתיישבים בפריים. זה לא יעבוד, אבל כשאתה עושה את זה הרבה, ומדובר על, אתה יודע, מהבוקר עד הערב, אתה עובד בזה. אתה עובד בלכתוב שירים, בלהפיק שירים, בלנגן שירים, בלהקליט שירים. אתה כל הזמן עושה את זה, לאט לאט אתה מפתח סוג של יכולת להחליט החלטות נכונות. זה העניין. ובדברים האלה זה בדיוק כמו טקסט. אם אתה רוצה לכתוב טקסטים טובים לרוב האנשים, ברור שיש יחידי דור שהם נדירים, אבל לרוב המשוררים והסופרים צריכים לכתוב פשוט כל הזמן, במשך שנים. אני יכול להגיד לך שאני כותב באמת מזיכרוני מגיל 3.5, ברור שהנושאים אז היו אינפנטילים יותר, אבל אפשר להתווכח על זה. ואתה יודע, אני כותב כבר 42 שנה, אין מה לעשות. זה המון שנים של כתיבה. ולקח לי הרבה מאוד שנים להגיע למצב שאני זיהיתי בי משהו ששווה בך לפרסם. הרבה שנים של כתיבה, באמת. היה רגע שנולד הקול שלך, וזה, אני אגיד לך איך זה נראה, אז אתה כותב, אתה כותב, אתה אומר, מה, זה לא רע, בוא נע, זה לא רע, בוא נע, זה לא רע, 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 זה לא... תלת מימד. פתאום זה לא אתה. כשזה לא אתה, זה אתה. אם אני אומר, כשאתה אומר, מה, אני לא יודע מי כתב את זה, זה כנראה אתה כתבת. עד אותו רגע, תמשיך לכתוב. וככה זה עובד גם בהפקה. כלומר, כשאתה רוצה לשלב כל מיני דברים, אתה, אנחנו לא... הרבה פעמים כשאנחנו משלבים, נגיד, בוזוקי עם קטע פולק, אקוסטית ואיזה משהו אלקטרוני, אף אחד לא חושב את זה ככה. מה שקורה זה שיש איזה ביט אלקטרוני, העליתי עליו סימפולים מודיים, מישהו בא, דפק עליו חליל, הוא בא פתאום, דפק עליו נבל פה, טה-טה-טה, זה ירד, זה חזר, זה ניצח את זה, הנבל פה הוריד את התפקיד גיטרה חשמלית, כי הוא הרבה יותר טוב והם מתנגשים, בום בום בום, ופק. נהיה משהו חדש, כלומר, זה עוד פעם, זה כל מיני בחירות נכונות, לא לתת לאגו להחליט, כלומר, אם מישהו הקליט איזה תפקיד, ועכשיו בא משהו שמנצח אותו, בעצם מבטל את הקיום שלו, זה להיות כל הזמן, אתה יודע, כמו איזה פסל שכל מיני משתנה. זה לא על הנייר, זה במעשה.
אתה פשוט, אתה מגיב. אתה מגיב ומגיב ומגיב, ובעצם כל הזמן, בצומת ההחלטה, אתה לא בא מאגו, אתה בא מאהבה לפלא הזה. זהו, זה הסוד. להישאר שם. ולהיזהר, להיזהר, כי אני רואה אנשים אתה יודע, גם אני בלהקה, אנחנו לפעמים מגיעים למין, אתה יודע, שני אנשים שלא מסכימים על הסולו חליל בסוף. כולה סולו חליל בסוף, מה יש לכם? אנחנו בני 40 ומשהו, מה? אנחנו הורים לילדות. מה אתה מתווכח על הפייד? מתווכחים על הפייד. עכשיו אתה אומר, רגע, מצד אחד, זה כאילו, מה אתה מתווכח? אבל הוויכוח הזה יחדד את הנקודות, אין מה לעשות. הנקודות יחודדו, והדבר הזה יעבור תהליך. עכשיו, לא תהליך בקטע של, לפעמים דברים באים ככה, אבל לפעמים תדע להתווכח עם מישהו, תדע לא לייצג אותך, אלא לייצג נגיד את התפקיד. לפעמים מצאתי את עצמי נלחם ביעיר על תפקיד שהוא כתב, מג'ירפון. אתה יודע, יש תפקיד מיתר ברמי מואשם בהחזקת סמים קלים, תפקיד כזה כמו של כזה, כזה מיתר, שהוא ניגן. ומאז הוא ניגן אותו עוד כמה פעמים, ואמרתי לו, כלומר, התפקיד הראשון, עכשיו נלחמתי כאילו אני ניגנתי אותו, אתה יודע, אני מתאבד עליו. אבל זה רק, זה הכל על מזבח הפלא. שלתת לבן אדם שישמע את הדבר הכי טוב שאתה יכול להביא לו. והשאלה השנייה, היה לך באמת את הערב השקה, של, לא ערב פירוש סופש, של אפריקה שלי בטדר. שזה היה, בנימה אישית, אחד האירועים היותר מעניינים שיצא לחוות בזמן האחרון, זה היה משהו מאוד מיוחד שלא נתקלתי בו קודם. ורציתי לדעת איך כאילו דבר כזה קורה, מהרעיון עד ההוצאה לפועל, עד כאילו לשלבים סופים, שדבר כזה באמת. אוקיי, זה מתחיל מזה ש... שיושבים תום דרום, שהייתה גם הקלידנית של לוקוחות וגם עבדה איתי על אפריקה, ואבי קסוטו, איש הרשת של, של כל הפרויקט, ואני, ואנחנו יושבים ואנחנו מדברים איך אנחנו מוצאים את זה עכשיו, את אפריקה שלי. כי אני קולט גם שחוץ מהשיר הזה, שאני יודע שהוא יהיה להיט, זה אלבום הארטקור. זה אלבום הארטקור, וככל שאתה מעמיק בו, מה? כן. אבל הוא נהיה יותר ויותר הארדקור, אתה יודע, דברים, ילד שר, משורר מדבר, אתה יודע, כזה לא משהו שמצפים לו. והרגשתי שיש לי פה, אתה יודע, איזה סרט קולנוע כזה, וישבנו שלושתנו, ופתאום, אני חושב שתום אמרה, אולי זה צריך להיות בכלל תערוכה. ואז התחלנו לדבר על תערוכה, ואז ניסינו להבין, רגע, איך עושים תערוכה מהדבר הזה בעצם, איך מעבירים את זה למישור פלסטי. ואז יוסי מזרחי הצטרף לפרויקט. יוסי מזרחי הצטרף כנגן, הוא מנגן בתקליט באפריקה שלי על קונטרבאס, על טופים, על גיטרה חשמלית, על בנג'ו, על קונטרבאס, על פרקשן, על ברזלים. אלוהים ישמור, הבן אדם באמת רב אומן. אממה, בנוסף לזה, הוא גם הקים מתחם בבית רומנו שנקרא סוזי. והוא אמר לי, תשמע, אמרתי לו, תשמע, אני רוצה את איזה השקה, ואנחנו לא רוצים השקה רגילה, אנחנו לא רוצים הופעה, אנחנו רוצים מין אירוע אומנותי, רב-תחומי, ואז הוא אומר, תקשיב, אני קמתי עכשיו מתחם בסוזי, בוא תראה אותו, נראה לי זה מתאים לדבר הזה, אני אוהב את הרעיון הזה. באנו אליו, והיה לו, הסוזי, מי שהיה שם בבית רומנו, זה מסדרון של איזה 100 מטר, אבל אז זה היה רק 50 מטר, והיו רק 8 חדרים, ואמרתי, שמע, זה מדהים, אבל אם היינו את החצי השני, אחי, וואי, וואי, וואי. והלכנו, וכזה אמרתי, וואי, זה כל כך קרוב, ואז כזה מתקשר אליי אחרי כמה שבועות, יש את החצי השני, שכרתי גם אותו. ואז, אתה יודע, פתאום יש לנו 20 חדרים במסדרון, ובאלבום יש 17 שירים. ואז נהיה הרעיון של כל שיר מקבל חדר. בעצם 17 חדרים שמצוותים לו 66 אומנים. עוד פעם, מספר הזה נהיה, לאט לאט נבנה כל חדר והדרישות שלו. וכל חדר בעצם עשה פרשנות לקטע. וזה בנייה של שנה של עבודה. למצב שאיבדתי שם כמה חברים טובים בהפקה הזאת. היו רגעים לקראת הסוף שאמרו, תסגרו את ההפקה, הוא הולך להפסיד את התחתונים, הוא לא מודע לזה. ואני כזה, יהיה בסדר, הנה, קחו 5,000 שקל. ובפנים אני אומר, what the fuck are you doing? וזה, it's okay, I'm giving them 5,000 שקל. מין עבודה כזה בידיעה שאנחנו עושים משהו ענק, ואסור לתת לשום דבר, גם למציאות להפיל אותה. וזה, אתה יודע, זה הלך וכל הזמן הקצין לקראת השלושה, זה היה 3 לילות בעצם רצופים, כן, 3 לילות רצופים, וככל שזה התקרב, אנשים נכנסו יותר להתקפי חרדה, ללחץ ולדיוק.
כלומר, זה הלך ונהיה יותר מדויק, אנשים פתאום פורשים, צריכים למצוא מישהו לחדר הזה, צריכים למצוא מישהו, ומתחילים. וכשהתחלנו, זה הכל קרה. וזו הייתה חוויה שאני עד היום לא מכיל אותה. כי באמת הכל קרה. כן? זה כאילו אירוע שאפריקה מבחינתי זה סתם תירוץ. זה מין, עוד פעם, זה אירוע קומונלי כזה שהתרחש לו. כן. יש את השלב הזה שהוא אפילו עוד לפני התחלה, שכשאתה מרגיש שאתה פשוט יש בך את כל, את כל הניצות הזה, שאתה רוצה באמת להוציא את עצמך החוצה, ואתה יודע ואתה מאמין בעצמך, ואתה ממש מרגיש שזה אפילו יהיה אסון אם אתה לא תוציא את זה החוצה. ואז זה שלב כל כך רגיש ועדין, שאתה זקוק לשקט מוחלט מסביב, שגם פרטים טכניים הכי קטנים, גם אם זה אולי לא מספיק כסף, או מבט אחד קטן של מישהו שקצת לא מאמין בך, שפשוט... לי אישית, אותי אישית, זה מרגיש כאילו זה מחרב לי הכל, וזה כל כך הרבה פעמים קורה לי שכאילו יש את ההתלקחות בתוכי, ואז אני פשוט לא מצליחה להוציא את זה החוצה, כי משהו שמאוד מאוד מאוד רגיש ושברירי. אז מעניין לדעת כאילו מה עושים במצבים כאלה. קודם כל, אני רוצה שתדעי דבר אחד. אני עבדתי עם הרבה זמרים, יצא לי לעבוד לא בכוונה, גם כי כתבתי לאחרים, וקצת פה ושם יצא לי להיות מעורב באיזה אלבום או שניים של אחרים. דבר שאני לא רוצה לעשות, אבל נסחפתי לזה. וכל הזמרים שראיתי, וחלקם זמרים הכי גדולים שאת מכירה, אם הטכנאי אומר לו, נגיד, בוא נע, אחלה טייק, אבל זייפת בפזמון, והוא יוצא החוצה מהאולפן ולא חוזר, אוקיי? וזה אחד הזמרים הכי גדולים של המדינה שלנו. אבל הוא דגיע לאולפן, מה עוד לפני אולפן, בבית? לא, אני אומר לך, אבל שכולם רגישים, כולם פגיעים, זה בסדר. עכשיו, מה את עושה עם הדבר הזה? את צריכה להישאר רגישה ולהישאר פגיעה, אבל לא לתת לאף אחד לשנות את התוכנית. אם את מאמינה בעצמך, אז את צריכה להראות את זה עד הסוף. ואם מישהו מוריד לך, אז זה תכאבי and carry on. אני יכול להגיד לך שאני גדלתי, הסביבה שאני גדלתי כזמר הייתה עם חבורה של מוזיקאים, שכולם ידעו מה זה אקורדים, מה זה זה, מה זה פה. אני לא יודע כלום. כל מה שאני עושה זה צורח, וכולם אומרים פחות, פחות, אוקיי? אבל... פאק בהם. אני מרגיש משהו, ואני לא אתן לאף אחד להפריע לי. עכשיו, אני מוצא את עצמי מנהיג להקה של כולם מוזיקאים פי עשר יותר טובים. אני לא מוזיקאי בכלל. אני סתם בן אדם שגוסס בכל רם. לא, אתה צריך להגיד את האמת. אבל מי שגוסס בכל רם, יש לו מה להגיד. הם חיים פשוט. You know? מי ש... איזה רגישה? את יודעת איזה... הייתי עושה טייק שראת איזה דברים אמרו לי? והייתי אומר, לא, אני חושב שזה טוב. ובפנים אני טוב? נראה לי שאני טוב. לא, אני אומר, וזה באמת, השלב הזה שאמרתי, זה הטייק נגיד, גם כשנגיד מישהו אמר לי משהו פוגעני או משהו, זה באמת הגיע אחרי המון טייקים, כן? את יודעת. יש רגע כזה שאתה אומר, אוקיי, אני חושב שאני יודע מה נכון. אני חושב שאני יודע מה נכון. כל עוד את נפגעת בדרך לשם, את צריכה להקשיח את עצמך ולשמור על הרכות שלך בו זמנית. שזה פחות להתפגע, יותר העניין זה שפשוט אני מרגישה שגם כל היצירה היא בהתאבות. כאילו משהו שאני עכשיו היום, מחר אני מפתחת אותו למקום אחר לגמרי, כאילו זה לא מפסיק. אז את בשלב הזה עדיין. את בשלב הזה. יש שלב שאתה עדיין לא מזהה משהו מושלם במה שאתה עושה. וזה טוב, כי זה אומר שיש לך דרך לעשות. כשאתה מזהה את זה, אתה עכשיו הופך לעבד שלו. זה כזה טוב. זה שיר מדהים, עכשיו אני צריך לעבוד בשבילו. עכשיו צריך להקליט אותו כמו שצריך. זאת לא עטיפה, אולי נכתוב עוד שיר, אולי עוד שיר, וכו' וכו'. אבל אם עד לא הגעת לשם, תהי רגוע, תמשיכי לעבוד. לאן את ממהרת? אם אין לך משהו מושלם להגיש, אז אין לך מה להגיש. מושלם לדעתך, כמובן, לא לדעת אובייקטיבית. לדעתך בלבד. כן. היום יש... גם אם יוצא משהו טוב, נגיד, אז אחרי שבוע אף אחד כבר לא שומע, מדבר עליו. השאלה אם נגיד רלוונטיות, זה משהו... מה זה אומר שבוע אחרי זה לא מדברים עליו? זה סתם כזה, כאילו יוצא איזה, לא יודע, משהו שכולם מתלהבים, השאלה כאילו בעיקרון אם זה... אם אתה מוציא משהו שכולם מתלהבים, אז זה לא מחזיק שבוע, זה מחזיק חודשים. בכלל, זה כאילו מרגיש שהיום דברים נעלמים, נגמרים מהר, כאילו, אנשים כל הזמן מחפשים את החדש, אתה לא... זה לא שיקול לכלום. זה לא שיקול לכלום. השיקול שלך זה אתה חייב או לא חייב לעשות את זה. אתה לא חושב על רלוונטיות, כאילו, אתה... איזה רלוונטיות? אני חייב לכתוב משהו, אני חייב לספר לך סיפור.
זה מה שרלוונטי. רלוונטי, אם ישמיעו, לא ישמיעו, אם זה העניין, אם זה הטרנד, אם זה... זה לא מעניין אותי בכלל. ברור שכשזה כבר מוקלט, וואי, זה חייב להיות להיט. אבל בשלב היצירתי, מי מתעסק בזה בכלל? אתה אמור עוד פעם, זה הילד, הילד לא חושב על זה, הילד לא חושב, זה יהיה רלוונטי, זה יצליח רק שבוע, קודם כל, אין כזה באמת חיה, יש או שזה נתפס, או שזה לא נתפס, אתה יודע. והיום, באמת, הדברים שנתפסים, באמת, הם יותר מעטים אולי מפעם, בדרכים, במדיומים של המיינסטרים. אבל יש דברים שנתפסים באלף דרכים אחרות. אין מה להתלונן. היום לא פחות טוב מפעם, יתרה מזאת. היום הכי טוב שהיה אי פעם. אתה מבין מה אני אומר? כל גישה אחרת להיום היא מוטעת. ככה אני רואה את הדברים. כן. אנו גילן, שם יפה. אני חושב דיברתם כאילו על בילדור, שהייתם כאילו יושבים על אלה על תרבו אולפן, כאילו, עושים ג'יימים ממש ארוכים, וכאילו, אחר כך אתה שומע את זה. ואיך היית גוזר מזה אחר כך משהו, כאילו, מה אתה עושה עם זה אחר כך, כאילו, נגיד, יש לך איזה רגע של שתי דקות שהוא ממש מדהים, וכאילו, אתה אני מניח שאתה לא מוציא אותו באלבום, כאילו, משהו כזה, כאילו, את הרגע הזה, וכאילו, מה אתם עושים עם זה בעצם? זה הולך ככה, את הסאונד טופים אנחנו עושים, אני בעצם מכוון סאונד שהוא סאונד לאלבום. שאר הכלים מחוברים, אתה יודע, בדרך ליין, נגיד בס ליין, אבל עם סאונד מעולה, יש לו סאונד של בס. הגיטרה מחוברת ליין, אבל עם איזה אפקט שאם יהיה רעיון טוב, נקליט אותו שוב עם מגבר, ולפעמים גם יוצאים פוקסים. ואני שר מופרט גם, כי הם מנגנים ליין, אז בעצם השירה היא ברמה גם של הקלטת שירה. כלומר, אם יוצא משהו טוב, זה בסאונד של אלבום. לרוב מה שקורה מהדברים האלה, שיש פתאום... אנחנו מנגנים המון זמן איזה קטע, והוא הולך ומתפתח. נגיד, נהיה פארט, ואז מוסיפים עוד פארט, ופתאום כולם מנגנים אותו, ואז הם משנים קצת איזה משהו, ובום, פתאום ננעל משהו, ויש ריף, ונהיה קטע. ואז כשאתה קולט את הקטע הזה, אני גוזר את הרגע הזה, ומזה אנחנו מתחילים לבנות את השיר. מהרגע הזה שהלהקה מגיעה לה, טאדה... עכשיו, אתה יודע, המון פעמים לא מגיעים לזה, אבל כשמגיעים לזה, זה נורא בולט. אתה שומע את זה מיד. זה כולם יושבים, והכל עובד, ואתה יודע, והכל מדבר. ואתם יושבים שחזרת תפקידים? לא, לפעמים. חלק מהפעמים נשארים רק הטופים שמוקלטים מדהים. לפעמים טופים ובאס, לפעמים גם טופים, באס וחשמלים. לפעמים גם אפילו שירה, זה משתנה. זה תלוי ביצוע. לפעמים לא נשאר כלום מהשירה וכלום מהחשמלית, אבל נשאר הטופים באס. אתה יודע, זה משתנה בהתאם ל... אבל העניין הוא לתפוס רגעים. ויש משהו בטופים הרבה פעמים, שאתה תופס באמת איזה... משהו לייבי מאוד, שאין לזה תחליף, אתה יודע, זה תפקיד שהוא... הוא נוצר באמת בהווה. עוד איזו שאלה אחרונה ככה? כן. הרבה מתארים אותך כבן אדם יכולות ורבליות של דיבור שוטף, קראת לזה פעם אפילו דעייה באוויר, יוצא לדרך וכאילו זה קורה. הרבה מאוד פעמים יש לי טקסטים בראש מאוד מאוד טובים עבורי, וכאילו מרגיש שהמחשבות הרבה יותר מהירות מהיכולת לכתוב את זה או לתעד את זה, וגם אם מתעדים את זה, אז זה עובר איזושהי פילטרציה. זאת אומרת... בין לא הרגע שהם עולים לרגע שאתה כותב. כן, משהו כזה, כאילו אתה כותב, אתה אומר, רגע, זה באמת היה... אתה צריך לא... אתה אל תערב את זה, אתה מערב אותו. אז השאלה... אל תערב את המוח. איזשהו טיפ לתת כדי, אתה יודע, באמת, אלא אם כן זה הקלטה או משהו, אבל גם איזשהו... אם אתה רוצה לכתוב את זה, אם אתה מקליט, אז אתה מקליט. ואז זה באמת לשבת ולשכתב ולהקליט, וזה סיוט, אבל זה אפשרי. אבל אם אתה רוצה לכתוב את זה, אתה צריך לנסות באמת לא לתת למוח להפריע לך. כי המוח שואל שאלות. ושאלות זה דבר מיותר כשיש לך תשובות, אתה מבין? באמת, המוח, בעצם אתה מערב אותו בתהליך, הוא פתאום מעורר את הפן של שאלות. אבל כשאתה בווייב של השראה, כשיש לך את זה, אין שאלות. יש רק תשובות. תנסה, אתה יודע, לעמוד בקצב. אל תהיה פוסי. אתה כאילו מתלודן, יש לי פס זה, אני רוצה פס רחב. תדאג, שיהיה לך פס רחב. אז אני אומר, אתה יודע, אבל אל תיתן לו להפריע. ברגע שאתה נותן לו להפריע, הוא באמת מעכב את ה... איך אצלך, נגיד, אין את כל הקטע שלה, או איך ניטרלת את כל הקטע של המיתוח? זאת אומרת, כל הקטע של האחורה קדימה. כי הבנתי ש... קודם כל, האחורה קדימה זה תהליך אשלייתי מיותר. אתה יודע, בעיניי נוסטלגיה, ואני יודע שזה לא פופולרי מה שאני אומר, אבל זה סוג של נקרופיליה.
ואני... ברמת המחשבות. אבל זה ברמה הזאת, אתה יודע, זה בעצם, באמת אני לא מאמין בדבר הזה. אני באמת לא מאמין בדבר הזה, אני באמת חושב שהמוח שלי, הוא יכול גם להיות אויב שלי, אם הוא לא יעבוד בשבילי, הוא יעבוד נגדי. אתה צריך לגרום לו לרצות לעבוד בשבילך, ותן לו פנסיה, מה שצריך. תדאג שהוא ירגיש שזה כדאי לו. אחרת הוא אויב. לא, באמת, הוא תוקע כל כך הרבה אנשים, בעיקר אנשים עם חינוך קלאסי. סיימנו? מה אתה אומר? ראיתי שם איזה מישהו ש... זה אתה שם? אני שם, כן. דבר. רציתי לשאול באמת שאלה לא אוקיי, שאלה שלי בעצם חושבת לאחרונה שמתי לב שיש לך שטאפים עם דודו טסה. הייתי מעוניין לדעת איך נוצר כל הקשר ביניכם ואיך מתבצע בעצם כל התהליך של הכתיבה. עם דודו בעצם, הוא פנה אליי באלבום הקודם שלו, היה לו שיר שנקרא צריך, והוא פשוט היה לו חלק מהמילים, והיה את המלודיה, והיה חסר לו מילים. והוא פנה אליי, אתה יודע, יצאנו לדבר פה ושם, וקלטנו שאנחנו לא שונאים אחד את השני. והוא שלח לי את זה, ואתה יודע, כזה הוא שלח לי את המנגינה, ואני כזה תוך שעה שולח לו מילים. והוא כזה, אוקיי, ערב טוב. כי דודו נורא אוהב לעבוד, וגם אני נורא אוהב לעבוד. פתאום גילו שני אנשים שאוהבים לעבוד באופן קיצוני אחד את השני. אז אני שלחתי לו את הטקסט, הוא שלח לי כבר סקיצה תוך חצי שעה, ונגמר, יש שיר חדש, אתה יודע, שהולך להיות גם להיט. ואחרי זה הוא שלח לי עוד שיר, ועוד שיר, ועוד שיר, ואז כתבנו לישי לוי את עכשיו וחול, וליובל דיין את... את, איך קוראים לזה? נו. בשעה טובה, ואת, ועוד כל מיני, אל תומר, וליהודית רביץ, וכאילו נהיה עוד שירים, ועוד שירים, ועוד שירים, ועוד שירים. עכשיו, מה שקורה נורא מוזר שם, שהוא מלודיסט מדהים, דודו. הוא מביא מלודיות באמת מדהימות. עכשיו, מה שקרה לי, זה שכל פעם שאני שומע מלודיה שלו, אני כבר מתחיל לשמוע טקסט. כלומר, הוא שר לה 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 לה, ואני כזה, בשמיעה הראשונה מתחיל לכתוב, ואני קולט כבר יש נושא. כבר יש נושא. שמיעה שנייה, כבר יש פזמון. שמיעה שלישית, וואלה, הבית מתחיל להתקדם. שמיעה רביעית, אני בחיים לא אגמור את הבית. שמיעה חמישית, למה אני עובד במקצוע? שמיעה שישית, יש לי בית. כאילו, ואתה יודע, פתאום תוך שעה וקצת הוא מקבל את הטקסט. עכשיו, זה קורה לי רק עם דודו. יש משהו בנשמה של דודו, במלודיות שלו, שמתחבר לנשמה שלי, והסיפור שלי מתחבר למלודיות שלו. באלבום האחרון יש מתוך 10 שירים, 7 שירים שכתבנו יחד, והם מספרים את הסיפור של החיים שלי. והם מספרים גם את הסיפור של החיים שלו. כלומר, יש פה איזה רגע בזמן שאנחנו מסתלסלים למשהו שהוא אחד. ושמע, זה בעיניי... זאת חוויה מדהימה, כי זה קצת חוויה חוץ גופית, כי רוב האנשים בכלל לא יודעים שזה אני, אתה יודע. וזה נורא כיף, זה כמו להתחפש, זה כמו להיות כזה מחופש ברחוב. אז זה מאוד כיף, ואני חושב שהוא ענק. זהו לדעתי, כי אני ממש, אם אני לא אשתין, אני אמות כנראה. מה אני אומר? תודה רבה. תודה לך. היה כיף גדול. תודה לי, יריב. יאללה חברים, נתראה בסדנאות הבאות.